אז איך את מסכמת? פגשתי אנשים מקסימים, אבל יונתן, אני נדלקתי על יונתן. הוא התקווה שלי, אני נורא אוהבת להאמין בתקווה. חייתי בחול, הילדים שלי גדלו בחול. יש משהו בלהיות ישראלי, יש איזו בגרות. אני חושבת שיש ערכים שלא הייתי מוותרת עליהם, עם כל הכאב שלנו. יש משהו לראות אתכם, אותך במיוחד היום, זה לראות אנשים שישנו את העולם. וההתבגרות הזאת שאני רואה בכם היא תקווה למשהו חדש. הדור שלי בשנתיים האחרונות קודם כל שם את טובת המדינה על פני כל דבר אחר. אני חושב שזה גם מה שיצא פה את הבסיס המשותף. בגלל זה אני אופטימי. אני כאילו רואה אותך, אתה נורא צעיר, ואני כואב לי שאתה שם את כל הדבר הזה על הכתפיים שלך. כאילו, אני בחלום שלי, נשמע מה זה דוד עכשיו, אבל בא לי שתטייל אחרי השחרור, ושתראה עולם קצת, ושתצא למסיבות, אז נראה לי שזה גם כמובן להגיד תודה, באמת, על השירות, וגם תזכור את זה, כן. ננסה לשמור מקום לזה. הרגע הכי טוב בשירות שלי, במלחמה, זה היה בסוף אוקטובר, אני ישבתי, אכלתי איזה פנקייק מצ'וקמק, פתאום מלא בחורות התאגדו סביבי, והייתי כזה, לא יודעתי מה קרה, אכלתי את הפנקייק יפה, ואז אני מצביע, מי שעשה לי, לזוז, אני רואה אותך פתאום.